כפי שאתם יכולים לראות, אני כרגע נמצא במצב שבו אני לא חייב לעבוד. יש לי מותג אינטרנטי שפשוט מייצר לי כסף ומחירות כרגע, ברגע זה, בלי שאני עושה שום דבר. נגיד לפני 5 דקות, לפני 4 דקות, וואלה, אני לא רוצה שיראו את זה. רואים את זה, כל זה התראות של מחירות. סבבה שאני לא עשיתי כלום בשביל לקבל אותם, חוץ מעבודה שעשיתי לפני שבוע, שבועיים, חודש. ולמה אני אומר את זה? כי עכשיו אין לי שום מוטיבציה לעבוד. אני לא עם הגב לקיר, אין לי שום משהו שדוחף אותי ומחייב אותי לעבוד. ובכל הפעמים שבהם אני הייתי פסיכופת וחוויתי את הגדילה הכי גבוהה שלי, היו לי חודשים שבהם אני צמחתי מ-0, רק נכנסתי לתחום של האי-קומרס, נתתי במשך 3 חודשים כל יום 12 שעות עבודה, פשוט כמו פסיכופת, באמת לא יצאתי מהבית, פשוט עבדתי כמו פסיכופת, כי הייתה לי סיבה, כי אני בדיוק התחלתי, וזה היה לפני שחשבתי שאני אתגייס לצבא, בסוף אני אעשה שירות לאומי, אז הייתי בלחץ וזה, אמרתי בונה, יש לי 3 חודשים, אני חייב לתת את כל כולי, אז באמת נתתי את כל כולי, כי הייתה לי סיבה, והיה לי מוטיבציה. אז ב3 חודשים האלה, מ-0 הגעתי להכנסות ממש מרשימות, יחסית ל3 חודשים של בן אדם ראשון. אבל אז מה קרה? גיליתי שאני הולך ללכת לשירות לאומי, וכבר הרווחתי את הכסף וזה, ולא עניין אותי הכסף. אז מה קרה? המוטיבציה שלי נעלמה, פשוט נעלמה בשנייה, ובגלל שאני הסתמכתי רק על המוטיבציה שלי, אני הפסקתי לעבוד. ואז במשך 3 חודשים יחסית לא עשיתי כלום, וכל מה שעשיתי היה באמת, לא יודע, לראות יוטיוב או כל מיני חרטות, פשוט חרטות. לא הצלחתי לעבוד ורציתי, המוח הלוגי שלי רצה לעבוד. אני הרגשתי חרא בזה שלא עבדתי, כאילו כל יום שהלכתי לישון, אני כאילו הרגשתי חרא עם עצמי, ולא רציתי להמשיך ככה. ואז עברו 3 חודשים והייתי ברעות כבר, כי לא עשיתי כסף וכאלה, ואז חזרה לי המוטיבציה. אז עוד הפעם, נתתי פרץ של עבודה, עליתי, שברתי C, והגעתי להכנסות סבבה, יותר גבוהות מהפעם הקודמת, ואז עוד הפעם הגעתי קצת ללמעלה, וירדתי, כי אני הסתמכתי על מוטיבציה. ועכשיו זה קורה לי בפעם השלישית. אני במשך 2 או 3 לא עשיתי כסף, לפני כאילו איזה 2 חודשים, לא עשיתי כסף וזה, אז נכנסה לי פרץ של מוטיבציה עוד הפעם, ועבדתי כמו חיה. בניתי את המותג הזה עכשיו, ועכשיו הוא מדפיס לי כסף, ועכשיו אין לי מוטיבציה. למה אני אומר את כל הדברים האלה? כי עכשיו המטרה שלי היא להצליח למצוא את הדרך הנכונה לפעול ולעבוד. אני לא רוצה לעבוד בגלל מוטיבציה. כי כל האנשים הכי מצליחים בעולם, הם לא עובדים בגלל מוטיבציה, אין להם מוטיבציה. יש להם פשוט משמעת עצמית, זה לפחות מה שאני חושב. ולי כרגע אין משמעת עצמית. כשאני נגיד עובד ועורך איזה משהו ומגיע לאיזושהי בעיה, נגיד פתאום חסר לי איזשהו בירול ואני צריך ללכת לחפש אותו עכשיו או לעשות איזושהי עריכה מסובכת, כרגע המוח שלי פשוט בום, הולך להסחת דעת, ישר, הוא לא מצליח להתמודד עם החוסר נוחות הזאת. ובכללי המוח שלי כרגע ממש פשוט אין לו משמעת עצמית. היו לי תקופות שכן היה לי בהם משמעת עצמית, אבל כרגע אין לי בכלל משמעת עצמית כמעט. יש לי קצת, אבל אין לי הרבה. והמטרה שלי, והמטרה שבגללה אני פותח את הערוץ יוטיוב הזה, זה להצליח לארגן משמעת עצמית, להצליח באמת פשוט לבנות משמעת עצמית ולעשות את כל הדברים שאני רוצה לעשות, שבתכל'ס זה פשוט, כשאני עובד ועושה את מה שצריך, אני בסוף היום, בהרגשה שלי, אני מרגיש מדהים. וכשאני לא עובד, אמנם באותו הרגע, אני מרגיש טוב, לא יודע, אני רואה איזה משהו ביוטיוב או אני ערף, אני לא יודע מה אני עושה, מסתכל על המחירות, או לא יודע,
באותו רגע כיף לי. אבל אחרי פאקינג שעה, אני כבר מתחרט שעשיתי את זה, ואני מרגיש חרא. זה הזיה, זה פשוט, כאילו, באותו רגע כיף לך, אבל שנייה אחרי זה, אתה מתחרט שעשית את זה. ואני חייב ורוצה ללמוד איך להעיף את זה, ואיך להצליח לפעול במשמעת עצמית. אז מה שאני הולך לעשות, זה שהאמת שברגע זה אני חושב מה אני הולך לעשות, אין לי מושג, אבל אני חושב שאני פשוט יעלה לפה סרטונים, אולי אפילו כל יום, או אני לא יודע מה, ופשוט אגיד מה עשיתי. ואני כאילו רוצה ללמוד איך לרכוש משמעת עצמית, ומי שצופה יוכל לרכוש משמעת עצמית ביחד איתי. אני מתחיל פה לא כאיזה גורו או שום דבר. אני בדיוק כמוכם, אני בטוח שיש המון אנשים שסובלים מחוסר משמעת עצמית ופשוט לא מצליחים לעבוד בלי מוטיבציה. וזה המצב שגם אני נמצא בו. וזה מצב זמני. אני הולך לצאת ממנו, לא מעניין אותי מה. בוא נראה איך אני אצא ממנו, אני לא יודע מה אני הולך לעשות. אני חושב שאני צריך לחשוב על איזשהו אתגר, או איזשהם חוקים, או משהו הדרגתי, או אני לא יודע מה, לעשות כדי באמת לרכוש את המשמעת העצמית הזאת, כי אני יודע גם שאני לא יכול ללכת מ-0 ל-100 ביום אחד. פיזית אני יכול, אבל בשום פעם מהפעמים שאני ניסיתי לעשות את זה, לא הצלחתי לעשות את זה באופן שהוא קונסיסטנט, אז זה לא מה שאני הולך לעשות. אני חושב שצעדים קטנים ולהוציא את כל המכשולים שיש לי ביום יום, זה יהיה הדבר הנכון להתחיל בו, אבל אני באמת לא יודע. אני אתעד פה ביחד איתכם, אבל זה פשוט סרטון ראשון שמסביר את הדבר, וואלה, איך אני אקרא לזה? אתגר, לא יודע, צוברים משמעת עצמית, לא יודע איך אני אקרא לחרא הזה שאני עושה, אבל זהו, זה מה שאני מתעד, וכאילו, שתראו מה קורה פה. אני צילמתי, שמתי את הטלפון שלי, על זה שקניתי, על הכוס הזאת, וככה צילמתי את זה. זה ממש כאילו הכי חשב שיש, אבל כן, עם זה אתם מתמודדים פה, ממילא אף אחד לא צופה בזה. אז זהו, יאללה. אז מי שזה מעניין אותו, שירשם לערוץ וילחץ על הפעמון, על הלייק, אני לא יודע, אני אעריך את זה מאוד, אם מישהו צפה בזה עד עכשיו. וזהו, אני אראה מה אני הולך לעשות, אני לא יודע מה אני הולך לעשות, אבל זה הסרטון הראשון באתגר הזה, בסדרה הזאת, אנא ערף, יאללה, נותנים בראש, אני פשוט מעלה את זה, ויאללה.